נחתם הסכם לרפורמה בחברת החשמל, כ-3,000 עובדים יפרשו. ההסכם קובע שחברת החשמל תמכור 5 תחנות כוח ותקים במקומן 2 יחידות ייצור חדשות, והשאלה המתבקשת היא מה יצא מזה לציבור. שלום ליניב חברון, שלום מיד ברוכה. נהיה איתך. בואו קודם נראה מה אמרו במסיבת העיתונאים במשרד האוצר. אנחנו עושים היום היסטוריה, עושים היסטוריה במשק החשמל בישראל. מאז הקים פנחס רוטנברג, לפני קרוב ל-100 שנה, את חברת החשמל הישראלית, 1923, זה המהלך הדרמטי, המקיף, מרחיק הלכת ביותר במשק החשמל בישראל. הרפורמה הזאת תגביר תחרות. השוק שלנו צריך תחרות. יש לנו הרבה מונופולים, הרבה גופים שאין בהם תחרות, ואנחנו עושים היום עוד צעד לכיוון הזה, ונמשיך בעוד הרבה מאוד צעדים לכיוון התחרות, לכיוון שבירת המונופולים, שזה טוב לכולם. כן, יניב, אז אולי באמת תעשה לנו סדר. מה זה אומר לכיס שלנו? לכיס שלנו קודם כל זה לא אומר הרבה, כי ירידת מחירים משמעותית לא תהיה פה. בואו נתחיל מזה. גם לא יהיה פה איזה מימון גדול שאנחנו לא באמת יכולים לדעת, אבל ירידת מחירים לא תהיה, צריך לזכור. סך הכל מחירי החשמל ירדו בשנתיים וחצי האחרונות, סדר גודל של 15-17%. מחירי האנרגיה בעולם, כולנו מכירים, ירדו בין 50-60%. זה לא באמת הגיע לידי ביטוי. אנחנו יכולים באמת לראות את עיקרי הרפורמה. עכשיו, מבחינת הרפורמה עצמה, קודם כל חברת חשמל, אפשר להגיד אולי נשבר המונופול, כי היא לא תייצר 60% או 70% מהחשמל במדינה, היא תייצר בעוד 8 שנים, כנראה 30% אולי 40% מהחשמל. היא עדיין, אגב, תוליך חשמל במתח גבוה וגם במתח נמוך. ובגדול היא גם תייצר חשמל, אז ככה שהמונופול איכשהו כן יהיה פה עדיין. אז מי ייצר את השאר? את השאר יצרנים פרטיים, שאגב אני לא בטוח שהדבר הזה יגיע לירידת מחירים, עד היום לפחות זה לא הגיע. חלק בסופו של דבר טוענים שחלק מהרווחים האלה שהצטברו יגיעו לכמה בעלי הון במקום להגיע להרבה עובדים אחרים. עכשיו, תמיד כשאני מסתכל על חברת חשמל, אני שואל את עצמי רגע. הייתה איזה רפורמה בעולם בחברות האלה שבאמת הצליחה, והעניין הוא שלא ממש. אז זה שאומרים היום, תקשיבו, קרה פה משהו אדיר ולא נעשה כזה דבר מאז ומעולם, נכון, אבל בגלל זה אנחנו מבינים שהמצב הוא גם ככה גרוע, עכשיו אולי הוא יהיה טיפה פחות גרוע, אבל שיפור אמיתי או בשורה חדשה, אני לא באמת רואה פה. כן, ליאור? אני רוצה לפנות לכל הצופים שלנו ולהגיד, תהיו חשדנים. בשנה הקרובה, כל אייטם שתשמעו פוליטיקאי, שר, חבר כנסת, אופוזיציונר מדבר, קודם כל תחשדו בו. לא 3,000 עובדים, אלא... או, לראשונה. יש הסכמה בשולחן. לא 3,000, אלא 1,800 איש, והרפורמה עוד רחוקה מאוד, ושבירת המונופול עוד רחוק מאוד. זה רק צעד קטן במסגרת הרבה צעדים שהם חשובים. עוד הרבה זמן ייקח עד שיקחו מחברת החשמל את השלטר, את היד על השלטר, לסגור את כל המדינה. זה עדיין ועדי העובדים החזקים ביותר, שיקבלו את כל מה שהם רוצים, מתי שהם רוצים, ואף אחד לא יעז להתעסק איתם. אני אנסה להיות קצת יותר אופטימית. זה אולי לא הפתרון המוחלט, אבל זה צעד חשוב לכיוון הנכון. וזה באמת לשבור את המונופול, וזה באמת, את יודעת, הנקודה החשוכה של הכלכלה הישראלית היא העצמאים. להם אין שום הטבות, להם יש באמת דינים על גבי דינים, כל חודש עוד גזר דין חדש על ראשם. לחלוטין. הם השוק שמאכלס הכי הרבה מקומות עבודה, הם השוק שמחזיק את הכלכלה הישראלית, וכשהם רואים את עובדי חברת החשמל, העבודה המאורגנת של החולצות הכחולות והפנקס האדום מקבלים הטבות, זה באמת מרתיח. כן. צעד קטן, לא הסוף, אבל אנחנו בכיוון. מסכימה לגמרי שחייבים להתייחס גם לשוק העצמאים. יניב חברון, תודה רבה לך. תודה לך.